אם משתמשים בכוח הזה שנקרא כוח השכל, כמוחו ברשותו, כל אחד יכול להתבונן במה שהוא רוצה, אין מלאך ואין שרף, נעלה ככל שיהיה, שהוא יגיד לו במה לבחור להתבונן. גם אם יש איזושהי מחשבה שעולה מהלב, בגלל המידות שלא מתוקנות כמו שצריך, עולה מחשבה מהלב למוח, יש לו את הכוח להחליף למחשבה אחרת. וכאן זה עיקר ובסיס עבודת השם. מחשבה דוחה מחשבה. כן, נכון. בדרך כלל, אנשים כערכנו, אני חושב, כל מי שיושב כאן, אז הוא לא יכול לחשוב שתי מחשבות בבת אחת. יכול להיות תחלופה מאוד מהירה של מחשבות, אבל שוב, זה לא אותה מחשבה. כמו שאמרנו פעם בשם הבעל שם טוב, שאמרנו שכל מחשבה שאנחנו מחליפים אותה למחשבה טובה, אז יש בזה תיקון גדול לנשמותינו. זה חשבון גלגולים עמוק. להחליף מחשבה זה חשבון גלגולים. הוא דרש על זה את הפסוק, ונתתי גשמכם ביתם. אומר, גשמכם זה מחשבות מגושמות, לא טובות. מחשבות מגושמות, וזה מגיע בדיוק בזמן שאתה צריך לתקן את זה. נתתי מחשבים ביתם, בדיוק ברגע שזה מגיע העת לאותה מחשבה, היא עולה מהמוח, מהלב למוח, ואתה בעבודת השם, בבסיס שלה, אתה צריך רצון פנימי, רצון עמוק, להחליף אותה למחשבה, אתה צריך להתכונן לפני. צריך להתכונן, להכין מחשבה שיבוא אליי, להחליף אותה. וברגע שעושים הסכם חזק בלב, להחליף מחשבה, רואים שזה עובד. רואים שזה עובד, צריך להיות קצת עמקשי עורף למעליותה, צריך קצת עקשנות וקצת רצון, אבל רואים שגם מי שהיה לו מחשבות תורדניות, הוא עובד עם זה בעקשנות אמיתית, אז זה מה שתקף אותו כמה פעמים, בחצי שעה, אחר כך זה ירד לפעם בשעה, אחר כך לפעם בשעתיים, אחר כך לפעם ביום, ואחר כך זה נעלם לגמרי. צריך לדעת את הכוח הזה של להחליף מחשבה. להחליף מחשבה. אבל כאן ראינו הסתייגות, שאומר, אלא אם כן, מישהו שהוא ממש מורד, זה אין כזה מישהו היום, אבל מישהו, יש נקודה קטנה אצל כל אחד, כל מה שכתוב בתנ"ך זה נקודות באחוזים אצלנו, אבל מישהו שהוא אומר, לא, אני לא רוצה, אני דווקא עושה, הוא כל כך מתמסר ללא טוב, שכביכול הקדוש ברוך הוא אומר, אז גם המחשבה שלך לא ברשותך. אתה כבר לא חושב כמו שצריך, אתה כל כך נמצא בבוץ, אם אתה נמצא לקראת חוף הים, אז אתה יכול עוד לצאת. אתה קצת משחשך רגליים, אתה יכול לצאת, אבל אם אתה נכנס בבחירה שלך לעומק, לזרמים, לכל, אז תסתדר. אתה בחרת ללכת לעומק, אתה בחרת ללכת ללב השערה, אז אני לוקח לך גם את כוח המחשבה שלך. רואים, אנשים שמעט מתמסרים לרע, כבר לא חושבים כמו שצריך. המחשבה כבר לא ברשותם. אז איך באמת זה מסתדר עם הטבע של מוח שליט על הלב? הרי גם מישהו שהוא רשע גמור, והוא בוחר ברע, והוא נכנס לעומק הים, גם עליו נאמר שמוחו ברשותו, ומוח שליט על הלב. וכמו שאומר, כל ספר התניא מבוסס על הפסוק, כי קרוב אליך הדבר, בפיך ולבבך לעשותו. זה פסוק מהתורה, הוא בא לבאר את הפסוק הזה במשך ספר שלם, כל פעמים החלק הראשון, לקוטי אמרים, וזה פסוק מהתורה מלשון הוראה, שהתורה נאמרה לכל אחד ואחת מעם ישראל בכל זמן שהם, בכל דור, ולא משנה מה המדרגה שלו, לא משנה באיפה הוא נמצא כרגע. גם עליו נאמר שיש לו את העניין הזה של קרוב מאוד, מה? בפיך ובלבבך לעשותו. גם אחד שהוא התמסר לרע, אז בא, אדמור הזה, כן, בא לפינה כזאת, אומר, גם עליו אבל נאמר. אז איך זה מסתדר? אז הוא אומר כאן, שאומנם הקדוש ברוך הוא יכול בתור עונש לקחת לו את כוח המחשבה לכמה רגעים, אבל מה הקדוש ברוך הוא לא לוקח לו? הוא אומר, זה אני משאיר לך, זה נשאר נקי, את כוח הרצון. זה מה שחזל אומרים, אין דבר העומד בפני הרצון. זאת אומרת, גם אם ניקח מקרה כמו המקרה שכתוב במסרת חגיגה ללישה בן אבויה, שהוא התמסר, כל מיני סיבות שם שחזל אומרים, מדוע גרם לו לכפור. חפר, היה אדם נעלה, תנה. אז חלק אומרים שזה בגלל שאימא שלו בעיבור היא הריחה ריח של עבודה זרה. ואחד הסיבות אמרו שהוא היה רגיל לשרוק מנגינות יווניות. רגיל לשרוק, היה לומד תורה ושורק מנגינות יווניות. גרם לו לכפור בעיקר. מנגינה זה קשור זה למה? כי זה נגע לו בתענוג, זה נגע לו אם רוצים לתפוס מישהו זה עם כוח, עם התענוג שלו, אם יש לו תענוג זה הוא.
אפשר לכפות עליו לעשות, לא לעשות, אבל אם הוא מתענג, זה הוא. זה הוא. הוא איפה שהתענוג שלו נמצא, אי אפשר לרמות. או שאתה מתענג מזה או שלא. אז גם אחד כזה כמו אלישה בן אבויה, שיצאה בת קול, ואמרה, כולם מזומנים לך העולם הבא, חוץ מאחר. קראו לו אחר. חוץ מאחר. הוא שמע כזה דבר, אז הוא אומר, די, או הכל או כלום, ככה. רואים את זה הרבה פעמים עם ילדים שיש להם קצת חינוך מיוחד וזה, אז כאילו הם לא מסתדרים עם איזה מבצע שהמורה עושה, אז זה הכל או כלום. הוא לא רואים שהוא, אוקיי, הוא לא ירוויח את ה-10 נקודות, אבל יכול להרוויח 5, יכול להרוויח 3, אומר, לא, אין לי את ה-10, אז שום דבר, אני 0, זורק הכל. אז שמע כזה דבר, הוא מכונה בשם אחר, שני אחר, אחר, הוא כבר אחר, זה כבר לא... זה מתקשר למושגים כמו סיטרא אחרא, יש את צד הקדושה, יש את הצד האחר, שם הוא אחר. אומרים, לא, בת קול הזאת, היא באה ממקום כל כך פנימי, להגיד, תשתמש בכוח הרצון שלך, תשתמש באמונה ובביטחון שלך. אתה מגיע למצב כזה של חושך, שאומר, אין שום, אין לנו על מי להישען, אלא על אבינו שבשמיים. זהו, אחרי שראית שבת קמה באימה וקלה בחמותה ופני הדור כפני וכו' וכו', זה מגיע למצב שזהו, כולם, אין, מה, איפה אנחנו נמצאים? באחר? לא, אין לנו על מי להישען, אלא על אבינו שבשמיים, אל תעשה חשבונות. אתה מגיע למצב כזה של בלי חשבונות, אז הקדוש ברוך הוא בעצם נותן לך טריגר, הבת קול הזאת זה הטריגר. טריגר, תשתמש בכוח הרצון. אוקיי, לא מעניין אותי שאני לא מזומן לחיי העולם הבא, אבל אני איתך, יהיה מה שיהיה. אני הבנתי שהגעתי לכזה קצה, ובאמת אם דחק, היה דוחק ונכנס, היה גם כן מגיע לתשובה שלמה. היה צריך לדחוק ולהיכנס. אם דוחק, לדחוק ולהיכנס. היה סיפור דומה, עם הבעל שם טוב שהוא גם כן עשה, הוא ברך מישהו שלא היה ראוי לברכה. היה מישהו שרצה ברכה מהבעל שם טוב, אני חושב שלילדים, אבל שם ראה, לפי שורש נשמתו, הוא לא ראוי לילדים, זה חשבונות שלמים. אבל הוא התחנן, בכל זאת, הבעל שם טוב אמר, אני אעשה מסירות, אני אברך אף על פי שלא ראוי. הוא ברך, וגם כן יצא בת קול שאמרה שהבעל שם טוב לא מזומן לחיי העולם הבא. הבעל שם טוב שמע את הבת קול, וכפתרו פה את התיקון לאחר. הבעל שם טוב שמע את הבת קול, הוא שמח שמחה גדולה. הוא שמח שמחה גדולה. למה? הוא אומר, עכשיו אני אעבוד את השם בלי אינטרסים. אין לי אינטרסים עכשיו. אין לי עולם הבא. אין לי עולם הבא. אין לי גן עדן. אין לי כלום. עכשיו זה אני והשם בלבד. זהו. אין לי אינטרסים. אם היה לי עולם הבא, הייתי יכול לחשוב, או אני מניח תפילין, כי אני אוסיף עוד איזה מנורה לווילה שלי, וגן עדן העליון, ויהיה לי עוד מפה יפה. עכשיו שמעתי את הבת קול, אין לי עולם הבא, אין. זהו, זה רק אני והשם. עכשיו סוף סוף הגעתי למבוקה שלי. להיות אך ורק עם מלך מלכנו הקדוש ברוך הוא, זהו. רואים שגם כן, יכול להיות לי איזשהו מקרה, אחד יראה אותו כאחר, אחד יראה אותו כפרס הכי גדול. ובהחלט כאן, בעל התניא, אני אומר, זה אין ייאוש. אבל בסוף כן מזמן לך יצא בת קול ותקנה את מה שאומרים. לא, יש מקום בקבלה שכתוב שדור המדבר אין להם חלק בעולם הבא. אז הרבי מסביר כי הם הרבה יותר נעלים מעולם הבא. זה לא, זה חלק, אתה מדבר איתם על מפיות, על מפיות ומנורות. הם הרבה יותר מזה. כל דבר אפשר להסתכל למעליותה. למה הקדוש ברוך הוא שם אותנו בעולם שלא רואים אותו ולא שומעים אותו והרשעים גוברים וקליפות אלמא דשיקרא בלשון הזוהר? למה? כי הקדוש ברוך הוא נתן לנו כוח עצום, וזה טריגר שנשתמש בעצם הנשמה שלנו. זה טריגר שלפעמים נשים את השכל בצד ונגיד, אני איתך, יהיה מה שיהיה, אם זה מסתדר לי וגם אם זה לא מסתדר לי, אני בקירוב איתך, קירוב תמידי. זה נקרא גם קורבן תמיד, אומרים את זה לפני התפילה. קורבן תמיד זה בבוקר בבוקר ובין הארבעים. זאת אומרת, גם בבוקר בבוקר שיש אור ואני מבין ומסתדר לי ואני מחבר את הנקודות והכל הולך כמו שצריך, אז בוודאי אני קרוב אליך. אבל גם בין הארבעים, שלא רואים את האמת ולא מסתדר ורואים שיש כישלונות ויש נפילות, גם אז אני קרוב אליך, כי זה נקרא קורבן תמיד. כי אני לא תלוי אם זה בבוקר בבוקר או בין הארבעים. הקירוב שלי הוא קירוב תמידי, בגלל שאני מודע למקום הפנימי שלי ששם אני צריך להיות. כמו ששרים,
שרים כל העולם כולו גשר צר מאוד. והעיקר לא לפחד, לא לפחד. אז יש כאלו שאומרים גם, לא לפחד ממה? לא לפחד ממה? אז אני חושב שהאמת היא שלא לא לפחד ליפול. לא ליפול, אתה תקום ואתה תמשיך. נכון, אתה הולך על גשר צער, ואם תיפול זה לא נורא. תקום ותמשיך. זה העיקר לא לפחד. אז זה תלוי גם איך אתה תופס את הגשר. אם אתה חושב שהגשר זה בין גורד שחקים לגורד שחקים, זה באמת מפחיד. אבל אם את אותו גשר צר היית שם פה על האדמה, היית הולך בלי פחד, היית עושה את זה כמו שצריך. אותו גשר. צריכים להיות על הקרקע, צריכים להיות על הקרקע. אז בוודאי שאין פחד, גם הרבה, הסכנה ליפול היא הרבה יותר קטנה. צריכים לתפוס את העולם בצורה המוארת שלו. והדרכה, הדרכה לזה אנחנו מקבלים מספר התניא. זאת אומרת, ספר התניא לוקח גם מקרה קיצוני. אפילו מישהו שהוא מורד, והקדוש ברוך הוא לוקח לו את המחשבה, היא לא ברשותך, אבל את כוח הרצון לא. כמו שאומרים, שהמוח הוא שליט על הלב. האדמו"ר הקודם אומר, על איזה לב הוא שליט? הוא שליט על חיצוניות הלב, על פנימיות הלב לא. בפנימיות הלב גם אני ישנה, הזוהר אומר בגלותה, ולבי ער. לבי ער גם כשיש זמן של שינה. ועם ישראל לא מקיים תורה ומצוות כמו שצריך. ולא מסתדר העניינים כמו שצריך, אבל לבי ער, הלב ער. זה הולך על פנימיות הלב. וזה על דרך, עכשיו אנחנו בחרבות ברזל, אפילו חרב חדה מונחת על צווארו, אל יתייאש מן הרחמים. חרב זה גם לשון חורבן, מה זה חרב? זה... וצווארו, מה זה הצוואר? זה מחבר את המוח והלב, הכל עובר דרך הצוואר. זאת אומרת, אפילו אם אין חיבור בין המוח ללב, אל תתייאש מהרחמים, יש לך רחמים שנובעים מעצם... שהבעל הוא הראש של הבית, אבל עכשיו אנחנו בכלל בזמן של... של נקבת וסובב גבר. אנחנו עומדים בזמן הקיום הייעוד הזה, של הנביאים. אשת חיל, עטרת בעלה. זה נבואה לגאולה. מה נבואה? אל תרחיצו את משהו, בבקשה. לא נדבר על זה יותר. השם כולם התחתן. הוא מפחד, הוא אומר, אני שונא את עצמי. אמר לי פעם אחד, אחד הרבנים שלמדתי, אתה רוצה? אבל הוא מפחד, הוא אומר, עכשיו הוא שומע שהיא מסובבת את הגבר, נקבת וסובבת, הוא מפחד, לא רוצה להתחתן. פינימיזם זה קדושה. כל דבר ש... זה אשת חיל יתרת בעלה, כן. אישה כשרה עושה רצון בעלה, היא עושה לבעל שלה את הרצון. זה משמע שהיא מעל הרצון. אם היא יכולה לפעול רצון, משמע שזה ממקום יותר גבוה מהרצון. זה בדיוק זה, אנחנו צריכים גם למצוא את הנקודה הזאת אצלנו. יש לנו כוח הרצון, ואנחנו יכולים להפעיל אותו. ואין דבר העומד בפני הרצון. גם אנחנו מתחילים את התפילה, אנחנו רואים לא על צדקותינו, אנחנו מפעילים את תחנוננו לפניך. כי על רחמך הרבים, אנחנו... עשינו מה שעשינו, אם יתחיל לבדוק בציציות מה עשינו, איך עשינו, עשינו מצווה אבל לא עשינו את זה בדיוק כמו שהיינו צריכים לעשות. התכוונו אבל יכלנו להתכוון יותר, אם יתחילו לבדוק אין לזה סוף. אז אנחנו מיישרים קו עם הקדוש ברוך הוא, מתחילים את התפילה, אומרים לא על זה אנחנו עכשיו מדברים, אני לא בא אליך עם מה עשיתי, מה לא עשיתי, לא על צדקותינו, עזוב, על רחמך הרבים. תשמע, יש לי חלק ממך בי, חלק ממך נמצא בי. והחלק הזה הוא במאסר, הוא במאסר, בתוך נפש בעמית, בתוך גוף, יש לו כל מיני, זה לא אני עשיתי את עצמי. אתה בראת אותי בצורה כזאת. אתה רוצה שאני אגיע לאן? לכוח הרצון, לכוח התענוג? אז על רחמך הרבים אני אתפלל.
לשם אני מכוון, וכאן אדמור הזקן אומר, גם אם מישהו הגיע למצב כזה שכביכול נתנו לו עונש, לקחו לו את המחשבה, את הרצון לא לקחו לו. והרצון יכול להפעיל את כל המערכת מחדש, זה כוח שאין דבר עומד בפני הרצון. וכאן אומר האדמור הזה, כן, באמת, כדי להתחיל לעבוד את השם, אין מה לעשות, צריך לעשות תשובה. כי אבונותיכם מבדילים, כמו שאמרנו בשיעור שעבר, הנה זה עומד אחר כותלנו, זה הכותל שלנו, אנחנו עשינו את זה, אנחנו עשינו כותל שיכול להפריע. עכשיו, ויפח באפיו נשמת חיים, אם אתה שם יד, אז האוויר לא עובר, לא, אי אפשר ככה להתחיל לעבוד את השם אם אתה לא מוריד את הכותל הזה. ואיך מורידים את הכותל הזה? לשבר את המסך הזה. אני אומר גם כאן, מסך ברזל. מסך מחיצה של ברזל. שמפסיקה בין עם ישראל לאביהם שבשמיים. איך? על ידי עבודת התשובה. ועבודת התשובה היא נוגעת בעצם הנפש. תשובה יותר גבוהה מהתורה. ויותר גבוהה מהמצוות, יותר גבוהה מכל הדברים שאנחנו פועלים ועושים בעולם. למה? כי לתשובה אין סוף. אם אתה יכול לתקן משהו, זאת אומרת שאתה נמצא מעל זה. אם התשובה מתקנת את החטאים ואת מה שלא עשינו במצוות, או מה שעשינו לא כמו שצריך, זה אומר שזה מעל המצוות. אם זה מתקן את מה שיכלנו ללמוד ולא למדנו, זה מעל התורה. התשובה היא מעל הכל, היא נוגעת בכוח הרצון. ונוגעת גם בכוח התענוג של אני לא רוצה להתנתק בתכלס מהאמת. אני יודע את המקום שלי בתוך תוכי, אני יודע שאני שייך למלך מלכי המלכים וחלק ממנו נמצא בי. אז להפעיל את זה, זה באמת להגיע לתשובה. וזה שובר את כל המחיצות, כי זה לא תלוי במחיצות. כשאנחנו בלשון בהלכה על ברכת כהנים, שאפילו מחיצה של ברזל, אפילו זה שום דבר לא מונע. אתה יכול לעמוד מאחורי קיר, זה לא ימנע את הברכה מאת השם. כמו שכתוב בתהילים, זבחי אלוקים רוח נשברה, לב נשבר ונדכה. שעל ידי לב נשבר, נשברה רוח הטומאה, רוח הסתרא אחרא. כאן כתוב רוח נשברה, איזה רוח נשברה? רוח של הלאומת זה. על ידי זבחי אלוקים, אז נשברה רוח הטומאה. אלוקים זה גם שם הגבורה, שם הדין, אני ככה משבר. וזה, אומר האדמו"ר הזה, כן, מושג חדש, זה נקרא תשובת התאה. תשובת התאה, אני מודע ללכלוך, ואני עכשיו מנקה את הלכלוך. זה נקרא תשובת התאה. תשובה הילאה זה להתענג על השם. זה כבר שפתוח, אתה רץ ומתחבק עם המלך. ותשובת התאה, בשם י' כו' כיש י', אחר כך ה', אחר כך ו' ואחר כך ה'. אז תשובת התאה זה תשוב ה', תשובה זה המילה תשוב ה'. אז יש את ה' האחרונה של שם השם, אנחנו מחזירים אותה להשם. על ידי התשובה הזאת שאנחנו מנקים את התשובה הילאה, זה ה' שקרובה ליוד, אנחנו מחזירים את זה ליוד. זה תשובה הילאה, זה להתענג על השם. וזה קשור לתיקון השכינה, כי השכינה זה ה' האחרונה של שם השם. כאן האדמור הזקן אומר בלשון ככה, להקימה מנפילתה. שנפלה אל החיצונים, שהוא סוד גלות השכינה. זה נקרא סוד, זאת אומרת, איך יכול להיות ששכינה קדושה תשכון איתם בתוך תומתם. זה משהו של סוד. לברר בירורים, יש לזה חשבונות שמיים, ששנה בין החוכים. כמאמר רבותינו, שזה גם בשם רבי שמעון בר יוחאי, במגילה חפתת. גלו לאדום שכינה עמהם. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא שוכן איתם בתוך תומתם, במקום הכי הכי ירוד. וזה גם חלק מההסבר שאדמור הזקן אומר, גם מישהו מרד והגיע לחושך כפול ומכופל בנפשו, אומר גם שם קרוב אליך הדבר. למה? שוכן איתם בתוך תומתם. גלו לאדום שכינה עמהם. אפילו לאדום, אדום זה שם הדין, זה הגלות שאנחנו נמצאים בה עכשיו, תוקף הגלות. דרך אגב, במתכות יש מדרש, חז"ל, שיוון זה נחושת, וזה כל אחד זה שם אחר של מתכת, אדום זה ברזל, ברזל. זה הברזל, הברזל הזה של החרב, חרבות ברזל, זה הגלות אדום. דהיינו אומר, מה זה גלו לאדום? שאדם הפרטי עושה מעשה אדום.
זה הגלול לאדום, זה עצם החטאים. שהוא מתנהג כמעשה אדום, זה לא שהוא שייך לזה חס ושלום בעצם הנפשו, אבל הוא עושה כמעשה אדום. ואז הוא מוריד וממשיך לשם את הנצוץ הלוקות שמלובש בו. והוא אחראי גם לעלות את זה אחרי זה. איך? שנשבח ליבו בקרבו. אז נשברה רוח תומם והסתרה אחרא שמנעה ממנו להמשיך להתקדם בעבודת השם. והתפרדו כל פעליה, מניקמה מנפילתה וגם ניצבה, כמו שנתבר במקום אחר. אז כאן אומר אדמור הזקן, בעצם בזה סיימנו את פרק י' ז', הוא נותן לנו תובנה שהמוח שלנו ברשותנו, וגם אם יש חשבון כזה שלוקחים את המוח, על כל פעם מה צריך להפעיל את המוח, תמיד אנחנו צריכים להגיע לכוח הרצון, לכוח התענוג. אפילו חסידות חב"ד, זה ראשי תיבות חוכמה בינה דעת, זה לא המוחין כשלעצמם, אלא זה מה מפעיל את המוחין, זה הרצון והתענוג. הרצון והתענוג שלנו בעצם יכולים להתגבר על כל הקליפות, על כל הסתרה, על כל המכשולים, כי אין דבר שעומד בפני הרצון. והרצון של כל יהודי זה להיות, לעשות מה שצריך. אז צריכים רק להביא את הרצון שכבר קיים אצלו לידי גילוי, לידי פועל, להשתמש בכוח הזה שנקרא כוח הרצון. זה מה שיפעיל אחר כך את המוח, לחשוב מה שצריך, אם אין לו, אם הדלת פתוחה, הוא יכול לעבור, אז הוא יכול להחליף מחשבה. ואם הדלת סגורה ונעולה, יש לו מפתח. אז הוא צריך טיפה קודם לפתוח את הדלת ואז להיכנס. המפתח הזה זה הרצון. המפתח הזה זה כוח הרצון. דעת שזה המפתח שלנו. אין דבר שעומד לפני הרצון. רק הרצון שלנו זה שמעכב אותנו בכל הדברים הכי טובים, וכל המתנות הכי גדולות והגבוהות שהקדוש ברוך הוא רוצה להביא לנו. אז זה עוד שנמשיך. שבוע הבא פרק י"ח, פרק חי.